הקדמה קטנה לאחיקם עמיחי. לאחיקם היה איזה רשרוש בלב, ולכן הוא קיבל פטור משירות צבאי. הוא יכל להתנדב, אבל הוא לא הסתפק בהתנדבות, אז הוא דחה את הגיוס שלו ודחה, ובזמן הזה הוא נאבק להעלות פרופיל, בסוף הוא הצליח להעלות פרופיל עד 64. הוא רוצה להיות חייל מן המניין ולא מתנדב. הוא קיווה להגיע לקרבי, אבל זה לא הלך. בתקופה שהוא היה מתנדב, כשהוא עבד על העלאת הפרופיל, אז מתנדב במרחב. הוא ניפה כסרות, מאות מערות. דמות מאוד פעילה ומובילה, גם במחקר של נערת איילון, בכל התקופה של שנת המחקר הראשונה שהייתה הכי אינטנסיבית במחקר של המערה. הוא לקח תפקיד מאוד מרכזי ובולט, ותמיד התעניין לא רק במה, אלא גם באיך. ולא, חבל שהוא כבר לא איתנו. לי הייתה זכות לגלות את המערה, יחד עם מתן אביטל ואחיקם עמיחי, שהיו מתווי שנת השירות במלחם. והיום אני אספר לכם על המערה, איך בגדול על היווצרות המערה ועל המערכת האקולוגית של המערה. לפני הכל נתחיל בהקדמה קצת על הידרולוגיה של מי תהום. הקדמה כללית על אקוויפר ההר. אקוויפר ההר זה אותם סלעים שחשופים לאורך סדרת ההר של ישראל. אנחנו רואים פה איזה חתך סכמטי של הארץ. במערב אנחנו רואים את חוף הים התיכון, במרכז סדרת ההר, ובמזרח את ההשתפלות לכיוון בקע ים המלח. לאורך סדרת ההר חשופים סלעי חבורת יהודה, והם בונים את אקוויפר ההר. באזורים שבהם הסלעים האלה חשופים, אז מי גשם יכולים לחלחל לתוך הסלעים, וכך הם מזינים את האקוויפר במים. אנחנו נתמקד פה במפה הזאת רק באגן ירקון תנינים, שזה האגף המערבי של אקוויפר ההר, מקו פרשת המים ומערבה. זה אקוויפר מאוד משמעותי, השטח שלו בערך 3,000 קילומטר רבוע, מצפון הנגב ועד הכרמל, מסדרת ההר ועד הים. כל שנה שואבים ממנו כ-400 מיליון מטר קוב לשנה, שצריכת המים השנתית של ישראל, צריכת המים השפירים, היא כ-2 מיליארד מטר קוב. זאת אומרת, בערך 20% מצריכת המים השפירים של מדינת ישראל. איכות המים בדרך כלל היא גבוהה באקוויפר הזה, והאקוויפר הוא אקוויפר קרסטי. אותם סלעים קרבונטיים שמרכיבים את אקוויפר ההר הם סלעים קשים, הם נסדקים בתהליכים טקטוניים, המים זורמים בעיקר בסדקים, בשונה מאקוויפר שהוא אקוויפר נקבובי, כמו אקוויפר החול, שהמים זורמים בין גרגרי החול שבונים את האקוויפר, פה המים זורמים בעיקר בסדקים, ותוך כדי זרימה המים ממיסים קצת סלע ומרחיבים את הסדקים מסדק מורחב ועד מערות, והיכולת של המים לזרום בסדקים מורחבים או במערות היא כבר הרבה יותר גבוהה סדקים צרים או נקבובים, וזה מאוד משפיע על התכונות של האקוויפר. נלך קצת על היסטוריה. בשנת 1912, ארתור רופין מהסוכנות הארץ ישראלית שמע על מצוקת מים מאוד גדולה בקיבוץ חולדה. בעקבות המצוקה הזאת, אני ממש מצטער. תערות. דבר ראשונה שמרצה, הוא עושה לעצמות ההרצאה. ארתור רופין שמע על המצוקה הגדולה של קיבוץ חולדה מבחינת מים. הוא עשה קצת ברורים, הוא שמע על צוות קדיחה אמריקאי שעובד עם מכונת קדיחה גרמנית בלבנון. הוא ארגן כספים והביא את הצוות הזה לקיבוץ חולדה, והם קדחו שם, תקשיבו טוב, בשנת 1912 הם קדחו לעומק 180 מטר. הגיעו עד אקוויפר ההר, והמים שהם גילו היו במליחות של 1,200 מיליגרם כלור לליטר, ומסריחים מסופים, מגופרים.
עם הזמן קדחו עוד כמה קידוחים בארץ. לא פלא שהארץ נקראת הולי לנד. אתם רואים פה את כל הקידוחים, לא רק אקוויפר הר, אתם רואים פה אקוויפר החוף, זה הריכוז הכי גבוה של קידוחים, וגם יתר האקוויפרים. ובעזרת המידע שנאסף מהקידוחים האלה, אפשר לנתח את התכונות של האקוויפר. למשל, אפשר לצייר מפה של מליחות, איך המליחות משתנה באקוויפר. אז אם ניקח את אקוויפר ההר ואת אגן ירקון תנינים, נראה איך המליחות משתנה, אנחנו רואים שיש פה איזה כתם של מליחות יחסית חריג לסביבה שלו באמצע האקוויפר. אם נתמקד בכתם הזה, השיא של הכתם מליחות הזה נמצא באזור קידוחי כפר אוריה, ילון, גמזו. והמליחות שם מגיעה עד 500-600, הוא משתנה איפה, מיליגרם פלור לליטר, רק שיהיה לכם פרופורציה, מי ים זה בערך 19,000 מיליגרם פלור לליטר, ים התיכון קצת יותר מלוח עד 22,000 מיליגרם פלור לליטר, תקנות בריאות העם פעם אפשרו לשתות מים עד 600 מיליגרם פלור לליטר, היום זה ירד ל-400. ובמרכז האנומליה הזאת, ממש באזור קידוחי איילון בשנת 1951, קדחו עוד קידוח, נקרא קידוח איילון 1. הכוונה הייתה להגיע למים של אקוויפר ההר ולשאוב מים להפקה, לצרכי חקלאות ושתייה. וגם פה גילו מים מליחים ומסריחים מסולפיד. כמו שאתם רואים, לא התקינו פה שום משאבה, אבל פעם בחודש מאז 1951 מגיע לפה מודד של רשות המים ועושה מדידת מפלס. ולי יש מזל גדול, כי הקידוח הזה ממוקם ממש ממש צמוד למחצבת נשר רמלה, ששם נמצאת המערה. בזכותו יש לי מדידות מפלס אחת לחודש מאז 1951. אז זה בתוך מחצבת נשר רמלה, היא היום יותר גדולה ממה שאתם רואים כאן, זה צולם ב-2006. הם קוראים סלע גיר קרטוני, בעיקר גירים, ותוך כדי קריאה הם גם נתקלים במערות. המערות האלה הם קצת מטרד בשבילם, הם פיתחו מערכת מאוד, שיטה מאוד יעילה להשמיד את המערות ולגלות אותן. אין עם זה בעיה חוקית, זאת אומרת, כל עוד לא יבוא מישהו ויגיד שיש כאן ערך טבע מוגן, אז החוק מאפשר להם להשמיד את המערה, וזה בסדר גמור מבחינת החוק הישראלי. אז הם פשוט משמידים אותם, את הסלע שהם לוקחים, הם מעבירים במסוע למפעל נשר, מפעל המלט של נשר, ושם שורפים את זה בתנורים יחד עם קצת חרסית ועופרות פחם ומקבלים מלט. בשנת 1997 מפעיל טרקטור שעבד במחצבה, עובד בשיטה שהוא עם הרוטר, עם השן מאחורה, מגרד את הסלע, ועם הקף קדימה הוא דוחף את הסלע המגורן, והוא לאט לאט מנמיך את הרצפה. הוא לא ידע שהוא עובד על תקרה של מערה, על גג של מערה. והגג של מערה שתחתיו הולך ומדקק ומדקק, ופתאום הוא צנח עם ה-D10 שלו לעומק 40 מטר, ונהרג במקום. ופה נכנס לתמונה פרופסור עמוס פרומקין, שנתבקש על ידי המחצבה למפעל נשר בעצם לתת את דעתו על המערות ואיך אפשר להתמודד איתן. הוא הגיע למחצבה וראה מערות שהן חריגות. ומה הן חריגות? הן חריגות קודם כל בכמות, זאת אומרת, הכמות שם של המערות והצפיפות של החללים היא עצומה. דבר נוסף, המערות שאנחנו רגילים לראות אלה מערות שנוצרות תוך כדי חלחול של מי גשם, בדרך אל מי התהום, הם ממיסים את הסלע ויוצרים חללים. ולכן, הצורה של המערה קשורה לזרימה של המערה, לזרימה הגרביטציונית של המים, דרך הסדקים שמתרחבים למערה. במפלס מי התהום יש עוד סוג של מערות שנוצר במפלס מי תהום. ומנגנון ההמסה במערות האלה הוא של פחמן דו-חמצני, בעיקר מהקרקע, שנמס במים תוך כדי חלחול. הפחמן הדו-חמצני במים הופך לחומצה פחמתית, והחומצה הפחמתית ממיסה לאט לאט את סלע הגיר. המערות האלה הן קרובות מאוד לפני השטח, הן קשורות לפני השטח, והמערות במחצבת נשר רמלה הן יותר רחוקות מפני השטח, והן לא,
ומנותקות מפני השטח. אתם רואים פה את כיפת העמסה הזאת ואת המחילה הזאת שאין לה שום פתח כלפי מעלה ויש לה רק סדק בתחתית שלה. כשמים זורמים במהירות דרך מערה הם גם משאירים סימני זרימה ואנחנו רואים פה דפנות מוחלקות בלי שום סימני זרימה במים, בדפנות של המערה. עמוס פרומקין צירף למחקר את פרופסור חיים וירצמן שהוא הידרוגיאולוג והם התחילו לבדוק את מי התהום באזור. נשר, כדי להתמודד עם המערות ולמנוע עוד אסונות, מעסיקים צוות קדיחה, שני צוותי קדיחה, שקבוע הודחים לעומק 21 מטר ו-31 מטר, תלוי איזה, יש להם רשת קידוחים צפופה ל-21 מטר ורשת קידוחים פחות צפופה ל-35 מטר. והמטרה היא לזהות חללים. ברגע שהצוות קדיחה מרגיש שהמקדח נופל לו יחסית בקלות, הוא יודע שיש איזה חלל והם מתחילים לקדוח מסביב לגלות את מימדי החלל, ואם הוא גדול ככה שהוא מסכן אותם, אז מביאים את קבלן הפיצוצים והוא משמיד את המערה. חלק מהקידוחים האלה חודרים למי התהום, ורובם לא גילו מערה או לא גילו מערה ששווה התייחסות מבחן אדם, אז נשארים ככה חורים בתחתית המחצבה, ופרופסור עמוס פרומקין וחיים וירצמן התחילו לדגום את המים בצפיפות מאוד גבוהה בתחתית המחצבה, וציירו מפת טמפרטורות ומפה של ריכוזי הסולפיד ומפה של מליחות, וכל המפות האלה מראים חד משמעית שהאזור של המחצבה מתאפיין בשונות מאוד מאוד גבוהה. זאת אומרת, אתם יכולים למצוא בקידוח אחד מים חמים יחסית, מלוחים, עם סולפיד, ו-100 מטר משם מים נורמליים לאקוויפר, קרים, עם מליחות נמוכה ובלי שום זכר לסולפיד. התמונה ההידרולוגית יחד עם הממצאים של המערות שיש שם, הביאו אותם למסקנה שבעצם מה שיש כאן זה נביאה הידרותרמלית. מים חמים ומלוחים ממקור עמוק, זורמים. בגלל לחץ ארטזי או מנגנון זרימה אחר כלפי מעלה לתוך המים המתוקים. מה זה לחץ ארטזי? מים שנמצאים בלחץ גבוה בגלל שמים גבוהים יותר במקום אחר דוחקים אותם. וברגע שיהיה להם מסלול זרימה, אם זה קידוח שבני אדם קדחו או סדק או משהו כזה, אז המים דרכו יעלו למעלה. אז כמו שיש נביאות שנובעות אל פני השטח וחמאן גדי ומקומות רבים בעולם, מים הידרותרמליים ממקור עמוק, הם חמים יותר, הם מלוחים יותר, ובדרך כלל גם מכילים סולפיד, הם מחוזרים, נובעים, אז פה הם לא נבעו עד פני השטח, הם נבעו רק עד המים של אקוויפר ההר, הם מתערבבים במים של אקוויפר ההר, והמים של אקוויפר ההר הם מים קרים יותר ועם חמצן, וכשהסולפיד מתחמצן הוא יוצר חומצה גופרתית, וחומצה גופרתית כבר יכולה להמיס את הסלע בצורה הרבה יותר אינטנסיבית וחזקה. וכאן בעצם אני נכנס לתמונה. אני התבקשתי על ידיהם במסגרת עבודת המוסמך שלי בגיאולוגיה בעצם להתעמק בתחום הזה ולנסות להבין יותר טוב איך זה עבד שם, או בעצם למצוא את האקדח המעשן שיוכיח את ההנחה הזאת. ועשיתי סקר מערות במחצבה, בדקנו כל מיני פתחים קטנים כאלה, אתם רואים כאן את מתן אביטל וחיקם עמיחי, וזה הפתח של מערת איילון, היום יש שם כבר דלת ברזל כבדה. בדקנו כל מיני פתחים כאלה קטנים, והמערה הזאת פתאום הובילה לעוד מחילה ועוד מפלס ומערכת שלא נגמרת. והתחלנו למפות, הצוות הצטרף רועי פורט שעזב את עבודת המוצמח של עצמו והתפנה רק לסייע במיפוי שם. וזה בעצם לבוא יום יום מ-8 בבוקר עד 5 בערב. לעבוד בתנאים של טמפרטורות גבוהות, לחות גבוהה, למפות, בלילה להכין את הציוד לעבודה למחר, להעלות את הנקודות על המחשב, להכין סרטוטים להשלמה מחר, על סמך המדידות שביצענו היום, ו...
תקופה מאוד לחוצה ומתישה, שבסופה בעצם גם להתמודד עם אתגרים של נגישות ואווירות. זאת אומרת, החיקם פה מטפס ב-SRT לאיזה פיר שלא הצלחנו למצוא לאן הוא מגיע, והוא מטפס מסלול אחד ומגיע למזור שהסלע בו מתפרק ומתפורר כי המסך עדה לכל הסדקים, ואז הוא יורד ומטפס מסלול אחר, ואז הוא יורד ומטפס מסלול אחר עד שמצליחים להגיע למעלה. פגשנו כל מיני תופעות מעניינות, אני לא יודע אם נגיע קצת לדבר עליהן יותר לעומק, כמה זמן יהיה לנו, אבל נטיפים וזקיפים, כמו שאנחנו רואים באותם מערות שהזכרתי קודם, שקשורים בחלחול של מים מפני השטח למי התאום, לא נתקלנו שם בכאלה משקעי מערות, אבל מצאנו משקעי מערות מעניינים אחרים, כמו השפתיים האלה שמאפיינים חורים ופתחים בדפנות של המערה. אלמוגי מערות כן רואים, אבל הם מאוד שונים באופי שלהם, מהאלמוגי מערות שתראו במערות הרגילות, נקרא לזה ככה, מחתי גבס. זאת כבר מפה של המערה. כאן אנחנו רואים את המפלס העליון של המערה, המפלס התחתון בסגול, באדום את הפירים האנכיים שלרוב מקשרים בין המפלס העליון למפלס התחתון, ובכחול זה האגם בעצם מהתאום בתוך האולם הזה, מהתאום של אקוויפר ההר, נחשפים לתוך חלל המערה. זאת אומרת, המערה יורדת יותר מספיק נמוך כדי לפגוש את מהתאום. זה היטל אנכים, מבט מהצד, פה אתם רואים את הכניסה למערה, מפלס העליון והמפלס התחתון. כנ"ל פה, מפלס עליון, מפלס תחתון, פה יש איזה אולם, זה לא האולם עם המים, זה אולם אחר, וממנו עוד התחברות למפלס עליון. שוב, מפלס עליון, מפלס תחתון, נתמקד רגע במפלס העליון. המפלס העליון, ראיתם במפה, יש לו מבנה של מבוך. למחילות יש חתך עגול וסימטרי, דפנות מוחלקות, בלי סימני זרימה. יעדר קשר עם פני השטח, אבל קשר אפשרי ליחידות עמוקות יותר. כיפות המסע, לפעמים זה שרשרת של כיפות המסע, כיפה על כיפה על כיפה, ביחד יוצרים פיר אנכי כזה שהוא אוסף של כיפות. ואם נלך לספרות, שלושת האלמנטים האלה ביחד מעידים על מערה בעצם שנוצרה תוך כדי זרימה של מים במקור עמוק אל המערכת, זרימה בתוך אופק מסוים, שבדרך כלל השיחוב של הסלע הוא זה שיכתיב את ההיווצרות של המערה באופק זה או אחר, ויציאה של המערכת תוך כדי קונבקציה שיוצרת כיפות המסע או שרשראות של כיפות המסע. נרד למפלס התחתון. המפלס התחתון יש לו כבר אופי שונה לגמרי. לא מדובר כאן במחילות צרות, כמו שראיתם קודם, לא עגולות, אלא אופי של אולמות התמוטטות. אולמות התמוטטות בדרך כלל נוצרים במפלס מי תאום. מפלס מי התאום הוא זה שמכתיב את יצירת המערה, ולכן המערה מתפתחת בעיקר לצדדים עם מפלס מי התאום. המערה מתפתחת לצדדים, התקרה שלה לא יציבה, היא מתמוטטת פנימה, וכן הלאה, המערה הולכת ומתרחבת והתקרה הולכת ומתמוטטת. לכן הדפנות הם בעיקר, והתקרה הם מישורי הניתוק של הסלעים שהתמוטטו ועכשיו הם מכסים את רצפת המערה. אז בעוד המערה, המפלס העליון של המערה נוצר עמוק מתחת למפלס מי התהום, בשלב מאוחר יותר מפלס מי התהום ירד ונוצר המפלס התחתון במפלס מי התהום. אז השלב הראשון, לא הזכרתי את זה, אני מגדיר אותו כשלב של ספליאוגנזה. ספליאוגנזה זה יצירת מערות בתנאים של אקוויפר כלוא והיפוגנית, כלומר ממקור עמוק. והמפלס התחתון נוצר גם, אמנם לא בתנאים של אקוויפר כלוא, כי זה במפלס מי תהום, אבל גם יצירה היפוגנית, כלומר היצירה של המפלס הזה קשורה למים שעלו מהעומק ויצרו את המערה.
יש תיארוך להפריש בין השכבות? לא. הגורם העיקרי שמכתיב את, בתקופות האלה, מכתיב את ירידת מפלס מי התהום, מאותו מצב קדום שהם היו הרבה מעל, והאקוויפר היה שם כלול, המצב הנוכחי שהאקוויפר הוא לא כלול, הוא פריאטי באזור, זה התרוממות סדרת ההר, שזה תהליך מאוד ארוך של מיליוני שנה. זה לא משהו קצר, קצר מועד, אבל לא מצאנו דרך לתאריך את זה ולומר זה הגיל. משקע מערות שהוצאנו ממערה אחרת, ממפלס גבוה יותר, שנוצר אחרי ירידת מפלס מהתהום, הראה גיל גבוה מ-400 מיליון שנה, נכון? גבול התיארוך של תאוריום? 400 אלף, סליחה. גבוה מ-400 אלף שנה. כאן אני משחזר בעצם מה היה מוצף במערה אם זה בתנאים של היום או בתנאים שיותר נכון מאפיינים את זמן גילוי המערה. יש פה קצת פחות מחצי דונם מוצף. אם נלך אחורה לפני שנות ה-60, כל זה היה מוצף. מה שקרה, עד שנות ה-60 היה מפלס מי תהום יציב באקוויפר בערך, באזור הזה, בערך בגובה של 24 מטר מעל פני הים. כמו שראיתם, קדחו עוד ועוד קידוחים, הגבירו עוד ועוד את ההפקה, בגלל שהאוכלוסייה בארץ גדלה וביקוש למים גדל, מפלס מי התהום ירד די במהירות, לגובה של המשרד של עונה בערך בין 11 ל-16 מטר. זאת אומרת, בשנים גשומות הוא יהיה באזור ה-16-17 מטר בחורף, ובשנים שכונות הוא יהיה בערך ב-10-11 בקיץ. וגם הבריכה הזאת, אנחנו רואים אותה היום, את המפלס עולה ויורד, ואת הבריכה הזאת גדלה וקטנה עם שינויים במפלס מי התהום באקוויפר. אז זה האגם גם בערך במצב שבו גילינו אותו בשנת 2006, הוא היה טיפה יותר גבוה כשמיפינו אותו. באגם הזה מתקיימת המערכת האקולוגית שבעיקר שהיא הנושא הכי חשוב במערה, והוא משך את עיקר תשומת הלב. המערכת האקולוגית כוללת ארבעה מינים של סרטנים. שני מינים של סרטנים מקבוצת השטרגל בלועזית קופיפודה. מין אחד של סרטן שנקרא טטיס בעינה, ומין אחד מסוג סומית, בלועזית טיפלוקריס. על פני המים ועל הסלעים שסביב המים מצאנו שני מינים של בעלי חיים יבשתיים. המין הכי קטן זה קולמבולה, בעברית הוא נקרא קפצנב. הוא קיבל את השם קפץ זנב על ידי יהושע מרגולין, שבגלל שיש לו, אתם רואים, זנב קטן, שהזנב הזה הוא רגל שמשמשת אותו לקפיצה בעצם לברוח מפני סכנה. הגודל שלהם הוא פחות מחצי, הוא עד מילימטר בערך, והקולמבולה הם שייכים לקבוצת המפרקים. קבוצת המפרקים זה בעלי חיים ש... מסתובבים, אנחנו פוגשים אותם על פני השטח, בקרקע, בצורת התולעי שלשול, זחלים של זבובים, בעלי חיים שבעצם מנצלים כל חומר אורגני זמין שיהיה להם להתקיים ממנו. בדרך כלל זה חומר נרכב וחומר בשלבי פירוק, והם פשוט הולכים פה על פני המים, הולכים את המצע הבקטריאלי שתכף נדבר עליו, הולכים סביב המים, הולכים שאריות של המצע הבקטריאלי שנשאר על הסלעים כש... מפלס המים יורד. והבעל החיים היותר גדול שמצאנו זה דמוי הקרב, אנחנו נתמקד בו קצת יותר לעומק אחר כך. וחוץ מזה מצאנו שלדים של הקרבים. לא מצאנו הקרבים חיים. מה המערכת הזאת אוכלת? המערה הזאת, מה שמייחד אותה קודם כל זה המערכת האקולוגית, מלבד ההימצאות של המינים, זה העובדה שהמינים האלה מתקיימים ללא תלות בפוטוסינתזה ביצרנות שעל פני השטח. מה זאת אומרת? על פני השטח יש את היצרנים הראשונים שמזינים את כולנו, אלה הצמחים, האצות,
העצים, העשבים, שהם לוקחים פחמן דו-חמצני, חומר אורגני מהאטמוספירה, ומייצרים ממנו חומר אורגני. אז אנחנו רואים פה עצות שהם מבצעים את עיקר הפוטוסינתזה על פני כדור הארץ, קצת עשב ים שמתי פה, חיטה, עצים, כל הצמחים בעצם, הם מנצלים את אנרגיית השמש כדי לקחת חומר אורגני ולייצר חומר אורגני. שאר היצורים על פני כדור הארץ הם צרכנים. הצרכנים מכונים יצורים הטרוטרופים, בניגוד ליצרנים שמכונים יצורים אוטוטרופים, כלומר מייצרים לבד את המזון שלהם, והטרוטרופים מקבלים את המזון שלהם ממקור חיצוני. וההטרוטרופים יכולים להיות יצורים שאוכלים את הצמחים, או יצורים אחרים שאוכלים יצורים אחרים שאכלו את הצמחים כמונו. כמו שאמרתי, היצורים האוטוטרופיים, הצמחים, מקבלים את האנרגיה לקיבוע הפחמן מאור השמש. ויש אופציה נוספת. יצורים שנקראים כימואוטוטרופים, שהם מקבלים את האנרגיה לייצור הפחמן, לקיבוע הפחמן, מתגובות כימיות. הם משתמשים באנרגיה כימית על מנת לבצע את אותה פעולה שמבצעים היצרנים הראשונים בפוטוסינתזה. האופציה הזאת קיימת רק בעולם החיידקים, היא לא קיימת, אין מקרו בעלי חיים שמייצרים או מקרו צמחים שעושים כימוסינתזה. דוגמאות למשל, יש אמוניה, חימצון אמוניה לניטרט, זו תגובה שמשחררת אנרגיה, ויש חיידקים שיודעים לנצל את התגובה הזאת על מנת לקבע פחמן. חימצון סולפיד לסולפט, גם זו תגובה שמשחררת יותר אנרגיה, ויש חיידקים שיודעים לנצל את התגובה הזאת לקיבוע פחמן. בעצם אין שום תגובה אקסותרמית בטבע, תגובה כימית שמשחררת אנרגיה בטבע, שלא תמצאו איזשהו חיידק שיודע לנצל אותו לכימוסינתזה. במערת איילון הזכרתי את המצע הבקטריאלי שעל פני המים, והמצע הבקטריאלי מורכב בעיקר מהבקטריות החוטיות האלה, שהבקטריות החוטיות האלה הן אוסף של בקטריות, שאתם רואים פה את הגרגירים הצהובים, שזה גופרית בתוך התאים של הבקטריה. הבקטריה בעצם לוקחת את הסולפיד מהמים, לוקחת את החמצן שמגיע בעיקר מהאוויר שם, או מהמים המחומצנים שמתערבבים במים, מפגישה את החמצן והסולפיד בתוך התא, האנרגיה שמשתחררת מנוצלת לקיבוע פחמן, ובעצם היא מקור המזון של המערכת. היינו צריכים בעצם להוכיח שבעלי החיים במערה ניזונים מהכימוסינתזה שמבצעים החיידקים. בדקנו את ההרכב האיזוטופי של פחמן וחנקן בבעלי החיים במערה, והשווינו אותו להרכב האיזוטופי של פחמן וחנקן של בעלי חיים וצמחים מחוץ למערה. הרכב איזוטופי, קצת על קצה המזלג, מה זה הרכב איזוטופי? אתן לכם דוגמה, פחמן, המספר האטומי של פחמן זה 6. 6 זאת אומרת שיש לו 6 פרוטונים, אם לא היו לו 6 פרוטונים הוא לא היה פחמן. ובדרך כלל, בגלל שיש לו 6 פרוטונים, יש לו גם 6 ניוטרונים. כלומר, מספר המסה שלו זה 12, ורוב הפחמנים בכדור הארץ הם פחמן 12. יש מעט פחמנים שיש להם 7 ניוטרונים, ולכן המסה שלהם היא 13. הם פחמנים לכל דבר, הם יכולים, אפשר למצוא אותם בפחמן של הדלקים, בפחמן שבונה את הגוף שלנו, בפחמן של הצמחים, אבל הם רק קצת כבדים יותר. ולכן, כל בעל חיים הוא בעצם דומה מבחינת ההרכב האיזוטופי שלו לחומר שהוא אוכל. כי בעצם הגוף שלנו בנוי ממה שאנחנו אוכלים, אז רוב בעלי הצמחים ובעלי החיים על פני כדור הארץ יש להם הרכב איזוטופי מסוים, ואתם רואים פה שלבעלי חיים מהמערה והבקטריה
יש הרכב איזוטופי דליל יותר גם בפחמן 13 וגם בחנקן 15. אם היינו מסתכלים רק על פחמן 13, היינו רואים שיש איזו חפיפה בין הקבוצה של המערה לקבוצה של בעלי החיים מבחוץ, ואם היינו מסתכלים רק על חנקן 15, גם היינו רואים שיש איזו חפיפה. כשאנחנו מסתכלים על זה בצורה דו-מימדית, גם על פחמן 13 וגם על חנקן 15, אנחנו רואים שיש פה שתי קבוצות שנבדלות באופן מובהק אחת מהשנייה, בהרכב האיזוטופי שלהם, ולכן אנחנו מסיקים שהמערה ניזונה רק על יצרנות הכימואוטרופית שמבצעות הבקטריות במערה. נתמקד קצת בשרשרת המזון המימית. הזכרתי את השטרגל, שזה שני מינים של שטרגל, שנמצאים במערה. זה לא כזה מרגש למצוא שטרגל, כי שטרגל אפשר למצוא בערך בכל מקווה מים טבעי, והרבה פעמים גם בלא טבעי שתמצאו על פני כדור הארץ. ים רדול, ים עמוק, שלולית החורף, אדמים, יש שטרגל, ואפשר ללמוד מזה פחות. בעל החיים היותר גדול שיש במערה, רמה אחת מעל במים של המערה, זה הטטיס בעינה. הטטיס בעינה זה כבר יצור קצת יותר מעניין, בגלל שהוא נדיר. בדרך כלל מוצאים אותם בנביעות, מפלטים בעצם ממקום המחיה הטבעי שלהם וכל מיני מעיינות שהם חיים בהם במי התהום, ועשו מיפוי של מקומות שבהם מצאו טטיס בעינה על פני כדור הארץ, ומה שמשותף למקומות האלה שזה מקומות ששכנו בעבר לחופי אוקיינוס הטטיס, ולכן מעריכים שזה סרטן שהוא צאצא לאב קדמון שהיה חי בעבר באוקיינוס הטטיס. הוא נכחד והוא חי במקומות שהוא הסתגל לחיים במי התהום סביב אוקיינוס הטטיס. בארץ נמצאו טטיס בעין אדם בעין ובטבחה ובעוד כמה נביעות לאורך בקיים המלח, ועכשיו גם במערת איילון. מה שמיוחד במערת איילון, בשונה מכל המקומות האחרים, שכמו שאמרתי, בדרך כלל הביולוגים באים, שמים על הנביעה רשת, באים למחרת, רואים מה נתפס ברשת, ובדרך כלל מוצאים כמה יצורים גוססים או מתים כבר, כאלה שנפלטו מסביבת המחיה הטבעית שלהם. במערת איילון אפשר לצפות בהם בסביבת המחיה הטבעית שלהם וכל גלגולי החיים שלהם. מהעוברים, הנה נקבה נושאת שק ביצים, עוברים, פרט צעיר ופרט בוגר, אנחנו רואים אותם שם ממש כמו שהם חיים שם. בגלל ששם אתה בעצם ניגש לתוך מי התהום וצופה בהם. במקומות אחרים אתה פוגש אותם במעיין, את אלה שנפלטו במקרה מהסביבת המחיה שלהם. וטורף העל של המערכת האקוואטית, במי התהום זאת אומרת, זה סרטן מסוג סומית בלועזית טיפלוקרס, וסרטנים מסוג סומית נמצאו עד עכשיו לפני מערת איילון בשלושה מקומות. בצפון לוב ליד טריפולי, בדרום איטליה, וליד סיציליה, והאחרון בעין אור בטבחה. שלושתם, ועכשיו גם במערת איילון, בעצם ארבעתם סביב הים התיכון, ולכן יש סיכוי טוב שבעצם הם צאצא לאב קדמון שהיה חי בים התיכון, נכחדו מהים התיכון, ומה ששרד זה כאלה שהצליחו להסתגל לחיים במי התהום סביב הים התיכון, וניצלו בעצם מההכחדה הזאת. אירוע הכחדה מאוד משמעותי שהיה בים התיכון, זה האירוע המסיני שהיה לפני 5 מיליון שנה, כשנותק הקשר במיצרי ג'יברלטר בין הים התיכון לאוקיינוס, ובים התיכון היה יותר עידוי בעצם מכניסת מים מנהרות, מפלס המים בים התיכון הלך וירד, והמים בים התיכון הלכו והמליכו. עד היום אפשר לקדוח בקרקעית הים התיכון ולמצוא שכבות מלח כמו שיש היום בבקע ים המלח, שהם כנראה שריד לאותו עידוי של הים התיכון. וזה גרם להכחדת ענק. יש בעלי חיים שנמצאים בכל האוקיינוסים ואי אפשר למצוא אותם בים התיכון, וכנראה בגלל שהם לא חזרו לשם בעצם מאז אותה הכחדה. בארץ הסרטן שנמצא בעין אור בטבחה התגלה כבר בתחילת המאה הקודמת, ונחקר לעומק על ידי חוקרים בריטים, ונחקר לעומק רק בשנות ה-60. על ידי משה צור נמל מהאוניברסיטה העברית, והם עשו משהו, הייתה להם תקרית די מעניינת. מה שהם עשו, הם לקחו סרטנים וגידלו אותם באקווריום אצלם בחוג,
המעבדה שלהם ישבה במגרש הרוסים. הייתה להם חצר פנימית, יש שם מבנה מרובע עם חצר פנימית, שמו שם את האקווריום והם שמו תרמוסטט ששומר על טמפרטורת המים כמו טמפרטורת המים במעיין, 26 מעלות. הם גידלו שם כמה שנים והם לא התרבו להם. ואז פרצה מלחמת ששת הימים, הבניין היה די נטוש, היו הפסקות חשמל, ופתאום אין מי שיתחזק את האקווריום, הטמפרטורה של המים מתחילה לרדת ולהשתנות עם יום לילה, ופתאום הסרטנים התחילו להתרבות. אז כאן אתם רואים נקבה עם מחזיקה את הביצים בין הסנפירי בטן שלה. וזה צולם אצלם באקווריום. גם בנור בטבחה יש שונות של הטמפרטורות, בדומה לטמפרטורות במערת איילון שפרונקין וגבירצמן הצביעו על זה שהאקוויפר שם מתבטא בשונות מאוד גבוהה. בנור בטבחה יש ערבוב של שתי נביאות, נביאה אחת קרה ומתוקה, נביאה אחת חמה ומלוכה, ואת כל המערכת האקולוגית פוגשים בעיקר איפה ששתי הנביאות האלה מתערבבות. מניחים שהם כנראה מתרבים באזורים היותר קרים ומתוקים. במערת איילון, אז רגע נחזור קצת אחורה, אז משה צור נבל נתן לסומית הזה את השם סומית הגליל, זאת אומרת סומית שם הסוג, הגליל שם המין, בלועזית טיפלוקרס גלילאה, ועל אותו משקל הוא נתן לסרטן של מערת איילון את סומית איילון, טיפלוקרס איילוני. גם במערת איילון אנחנו לא מוצאים פרטים קטנים מסנטימטר או סנטימטר וחצי, ואנחנו גם מניחים שהם מתרבים בעצם במקומות היותר קרים ובאזורים היותר קרים ועם המים הפחות מלוכים של האקוויפר והם יכולים לנוע ממקום למקום הודות למערכת הקרסט המאוד מפותחת שיש שם. אפשר לראות כאן קודם גם שהסרטנים האלה הם נעדרי עיניים, אין להם עיניים או שריד לעיניים. למשל למין שחי באיטליה יש קצת שרידים של האייסטולס, הגבעולים שפעם החזיקו את העיניים והתנוונו, יש אצלם קצת שרידים שלהם, רואים כתם כהה שפעם העיניים יצאו משם. ולסרטן של סומית איילון אין שום שריד לעיניים. וזה לא רק הוא, זה כל בעלי החיים שנמצאו במערה. זאת אומרת, ארבעה מינים של סרטנים ושני מינים של בעלי חיים יבשתיים והשרידים של העקרבים הם נטולי עיניים ונטולי כל שריד לעיניים. עוד מתאפיינים הסרטנים, וגם הקולמבולה בהיעדר של פיגמנט, כי אין להם בעצם צורך בפיגמנט. לא תמיד אבל הפיגמנט נעלם, בעקרבים ובדמוי הקרב רואים שעוד יש פיגמנט. כי הפיגמנט מגן על הגוף מפני קרינה ותסבולה, והם לא חשופים לאור השמש, הם לא זקוקים להגנה הזאת. אפשר לראות פה את הסומית שוחה במערת איילון. אתם יכולים לראות קצת את הסיבים על פני המים, שזה המצע הבקטריאלי. ואתם יכולים לראות גם מפגשים אקראיים שלו עם טיפלוקרס, שהם בערך בגודל שלהם. הוא בגודל של 5 סנטימטר, הנקודות הלבנות ששוחות שם הם בערך 2 מילימטר, זה הטיפלוקרס. ויש לו קצת... אוכל אותם? 2 מילימטרים, זה טלסבל? כן. כמה פריטים כאלה מצאתם שם? המון. אתה יכול לבוא לשבת במקום אחד ולראות איזה 20 סוחים. אתה יכול לבוא למחרת ולא לראות. וניגש לשרשרת המזון היבשתית. היא כוללת את הקולמבולה שהזכרתי קודם בעברית קפת זנב, שאוכלת כל חומר אורגני זמין, ואותה טורף הדמוי הקרב. מה זה הדמוי הקרב? יש מחלקה שנקראת במיון של בעלי חיים, מחלקה שנקראת החבישניים. היא כוללת את כל העכבישים שאנחנו מכירים, זה נקרא סדרת החבישאים, את מה שכולכם מכירים בתור הקרבים, סדרת הקרבאים. ויש גם את דמויי העקרבים. דמויי העקרבים זה בעל חיים שהוא קצת יותר דומה לעכביש במבנה הגוף שלו, ויש לו צמתות שיותר דומות לעקרב, וגם כמו כל העכבישניים הוא גם ארסי, יש לו את שיני הארס שלו סביב הפה, סביב גפי האכילה שלו, יש לו גם את שיני הארס שלו. האפיון הטקסונומי של דמויי העקרבים גילה שזה לא סרטנים, הם מינים חדשים לסוגים מוכרים. הדמויי העקרב
הם לא מתאימים לאף מין מוכר על פני כדור הארץ, הם לא מתאימים לאף סוג מוכר על פני הארץ, על פני כדור הארץ. הם מתאימים באופן חלקי למשפחות המוכרות. במצב הזה הגדירו תת משפחה חדשה, זה טרייב חדש, שבט חדש, אז זה תת משפחה חדשה של דמויי הקרבים. והדמויי הקרבים האלה ניזונים מהקולם מולה, מהקפץ נביא. אז למה הם צריכים להיות רסים? כדי לשתק את הערס שלהם, שאפשר יהיה לאכול אותו בשקט, את הטרף שלהם, שאפשר יהיה לאכול אותו בשקט. גם מהכלבים עצמם הם עושים שם? כן. טוב, אבל לפעמים הערס מפרק כבר את החיה משום אחד. אני יודע... כמו שהנחש מקיש, אז הוא מכניס... אני לא יודע... כן, יש... שפרקו את ה... זה נגיד... אני לא מספיק מבין בשביל זה, בשביל לענות לך על השאלה הזאת. שלומר אם זה נכון או לא נכון אצלם. את רופאי העל של המערכת היבשתית היו פעם עקרבים, אבל אנחנו לא מצאנו עקרבים חיים, מצאנו רק שלדים של עקרבים. מצאנו את השלדים, מצאנו שלדים שלמים ויפים כמו השלד הזה, ומצאנו גם שרידים של עקרבים, שכנראה עקרבים שכבר מתו והתפרקו, ואז מפלס המים עלה והציף, והשלד החלול הזה פתאום התפרק לחלקים, להמון חלקים וחוליות שצפים על פני המים ונדבקו לקירות. אז מצאנו חלקי עקרבים דבוקים לקירות, שהרבה פעמים מסמנים גם מפלס קדום, הרבה פעמים בשורה ישרה אפשר לראות כמה חלקי עקרב. חוץ מזה מצאנו גם נשלים, שלדים ונשלים. הרמת שימור של השלדים האלה היא מדהימה, ברמה שאפשר היה להגדיר אותם, לדעת בוודאות קודם כל שזאת משפחה חדשה של עקרבים, זאת אומרת הרמה הטקסונומית הכי גבוהה שנמצאה במערה, זה לא רק הרמה הטקסונומית הכי גבוהה שנמצאה במערה, זאת אומרת שכל מה שהמדע ידע לומר עליהם כשמצאנו אותם זה שהם עקרבים. אבל הם לא התאימו לאף אחת מקבוצות העקרבים הקיימות והמוכרות על פני כדור הארץ. עקרבים זה אדם נגיד לא היה עיניים? לא. לא רק שלא היה עיניים, יש עקרבי מערות מובהקים בעולם שיש להם עיניים מנוונות. יש רמות של ניוון, יש עקרבי מערות ש... יש בראש חזה שלהם את השקע שפעם היו בו עיניים, ואלה אין אפילו את השקע. יש ראש חזה חלק לגמרי. זה לא קרב שנפל מבחור, זה משהו שגדל במערה כבר... כן. והסתגל לפני במערה. וגם ההרכב האיזוטופי של פחמן וחנקן בשלדים האלה דומה ליתר יצורי המערה. ושונה מאוד מאלה שחיים על פני כדור הארץ. ניסיתם להניח להם במקודות, תפוס חיים? כן. הסתובבנו המון גם עם פנסים אולטרסגולים. אז מה הבעיות? נגיע לזה. החינוכים הציפו את המערה והם טבעו למוות. לא קל להטביע עקרב. מי שעבד על האפיון הטקסונומי של העקרבים זה גרשום לוי, זיכרונו לברכה. זה סיפור קצת נחמד שהוא... קצת מאוד טרגי, אבל קצת... לא יודע איך להגדיר את זה, אבל... הוא התאושש מסרטן על הבלב, כמה שאפשר להתאושש מהסרטן הזה, והוא ראה את העקרב הזה ואמר בשביל זה שרדתי. והוא קרא למשפחה אקרבידה, והיה חשוב לו להכניס את השורש עקרב לטקסונומיה הלועזית. למשפחה, לסוג הוא קרא עקרב, ולמין הוא קרא ישרה חנני על שמי ועל שם חנן לימנטמן שריכז את העבודה הביולוגית במערה. זה קצת אחרי שגרשון לוי גמר את ה... ארץ ישראלי לגמרי. כן. וקצת אחרי שגרשון לוי גמר לאפיין את הקרב הזה, הסרטן חזר והוא נפטר. גרשון לוי אמר שהוא לא יודע על הקרבים בעולם שאוכלים מזון קטן, בעלי חיים קטנים מחצי סנטימטר. ולכן הנחנו שהייתה עוד חוליה בשרשרת המזון שחסרה. זאת אומרת, הקולמבולה אוכל את המצה הבקטריאלי ומה שזמין, דמוי הקרב אוכל את הקולמבולה, עוד מישהו אכל את הדמוי הקרב, והקרב אכל את המישהו הזה. ואז זה מסביר גם למה לא מוצאים יותר עקרבים חיים. אני לא זוכר אם התעסק... אם הכנתי לזה שקף או לא, אבל נדבר על המנהיג שדוחה הקרבים. אז
ואחרי כמה זמן הגיע לארץ חוקר עקרבים אחר בארצות הברית בשם ויקטור פט. הוא בא עם ציוד צילום מאוד מרשים, תראו פה את רמת השימור של השלדים של העקרבים. אתם רואים פה את האיבר הזה, הוא נקרא מסריקות. יש לכל עקרב מסריקות על הבטן, אתם רואים פה את המסריקות על הבטן של העקרב. ומסריקות זה כמו הסיסמוגרף של העקרב. הוא מרגיש בעזרתם תנודות מאוד עדינות בקרקע. יש את זה גם לעקרבים שחיים על פני השטח, והם יודעים לחוש יותר טוב את הסביבה שלהם בעזרת המסריקות. אתם רואים פה את השערות חישה, כל החבישניים, הגוף שלהם בעצם מפוסה בשערות חישה, שמרגישים גם תנודות מאוד רגישות, משאבי אוויר. אז אפשר לראות פה שגם השערות חישה שרדו, אתם רואים פה את אגפי אכילה סביב הפה. אפילו חש מהקרקע תזוזה של חיה אחרת. כן. ואתם רואים פה, בין השאר הוא הצביע על זה, חוץ מזה שרואים פה יפה את השערות חישה על הצוותו של העקרב, הוא הצביע על זה שהפיתול של העקרבים האלה הוא יחסית חד, יחסית לעקרבי מערות ועקרבים בכלל. והוא הציע שהעקרבים האלה אכלו גם את הקולמבולה וגם את הדמויי הקרב בעזרת הצוותות האלה שיכולות להיסגר יותר טוב מצוותות של עקרבים אחרים. הוא ראה עוד משהו בעזרת הציוד שלו, הוא ראה את הנקודות השחורות האלה בתוך השלד של העקרבים. הוא הציע שהנקודות השחורות האלה זה הפרשות של הקולמבולה שאכלו את העקרב לאחר מותו, מבפנים. ובעצם שרשרת המזון של המערה, אם ככה, נראית קצת אחרת. בגלל המסקנות האלה אפשר להסיק שה... טוב, החץ הזה לא במקום, אני מצטער, בגלל שינויים של הרגע. בעצם זה היה חסר לכם. כן. לא היה חסר חיה. החץ הזה לא במקום, אבל הקרב אוכל קולמבולה ודמויי הקרב. ו... הקולמבולה והקולמבולה אוכל חזרה את העקרב. אחרי מותו. ולכן לא אומרים שרשרת מזון, אומרים מארג מזון דרך אגב, כי זה תמיד יותר מורכב מסתם שרשרת. ומה בעצם הרג את העקרבים? הזכרתי את זה שעד שנות ה-60 היה מפלס מי תהום יחסית גבוה ויחסית יציב. משנות ה-60 האוכלוסייה בארץ גדלה ושאבו מים והמפלס באקוויפר ירד, ובמערה הזאת וכנראה גם במערות שכנות האגמים האלה שבהם התקיימה המערכת האקולוגית וסביבם יכלה להתקיים המערכת האקולוגית היבשתית הלכו והצטמצמו בצורה דרסטית. ואז מספר הקולמבולות הלך והצטמצם, ובעקבות זה גם הלך והצטמצם המזון של העקרב. האוכלוסייה של העקרבים גם הלכה והצטמצמה, עד שלא נשארו מספיק כדי לקיים את האוכלוסייה. יכול להיות שאי שם במערכת הזאת באזור יש עוד איזושהי מערה שחיים בה עקרבים עוד היום, אני מת למצוא את המערה הזאת. אבל יש לי שאלה, לפי מה שאתה אומר פה זה סתירה. אם המים ירדו משנות ה-60, נכון? אמרת שמצאת העקרבים דבוקים ממים, דבוקים לקירות, אז מה, היה עלייה שוב של מי התהום וירידה? כן. כי בשנים האלה. בשנת 1991-1992 הייתה עלייה מאוד חריפה של מי התהום. חריף כאילו... חזרה למצב הטבעי עד כדי כך שמעיינות הירקון שיבשו מזמן פתאום התחילו לנבוע שוב. אחרי החורף הקשור. כן. ואז העקרבים בעצם, עם הנסיגה של מי התהום, רדפו אחרי מי התהום ועד שהם נכחדו, ואז המפלס שוב עלה והציף את השלדים האלה. ובמקומות יותר גבוהים מצאנו גם את השלדים השלמים. בעצם גם מזל שמצאתם את המערה בשנה כזאת מאוחרת, תיאורטית אם הייתם מוצאים לפני בכלל, יכול להיות שכל זה לא היה נמצא כמו שהוא היום. כן. כי הוא היה מוצף הכל עד... בעולם הגדול, זה עם ההתמודדות מצאת את השלדים של העקרב? לא, בכל המפלס התחתון מצאנו, שזה הרוב אולמות התמודדו. מצאנו את השלדים של העקרבים. בעצם לאולם הזה כנראה יש הרבה מזל שהוא שרד. למה? כי במחצבה, במחשופי המחצבה, רואים הרבה שרידים של מקומות שהיה בהם פעם אולם, והאולם מתמוטט. פה אנחנו רואים תקרה של אולם, ובפנים ערימות של מפולת סלעים שממנת את החלל הזה.
זה מקום שמגיעים אליו דרך מערת איילון. ואולמות כאלה גדולים שגם מגיעים על מפלס מי התהום, כנראה לא שרדו הרבה. רואים המון שרידים של אולמות שהתמוטטו, זאת אומרת רואים את השכבות של הסלע הולכות אופקיות, פתאום נהיות מוטויות, ובמרכז אזור מרוסק. אלה היו אולמות של עשרות מטרים שהתרחבו והתרחבו והתרחבו, ומתי שהמפולת הייתה כזאת גדולה שהגיעה עד פני השטח. לא רחוק מה... זה באזור שהמחצבה חושפת את הסלע בתחילת החציבה, זה פני השטח בערך פני השטח הטבעי, ואתם רואים פה מקום שהיה בעומק אולם והאולם קרס, וההתמוטטות הזאת הגיעה עד פני השטח, רואים פה את הקירות עם הסימני החלקה. ופה רואים את הסלע שממש נגזר בסימני החלקה האלה ועבר ממש מטמורפוזה של גזירה. לא רחוק משם, וממש צמוד למחצבה, היה אתר פרה-היסטורי ארכיאולוגי, שכנראה התקיים בשקע כזה שנוצר בטופוגרפיה. הייתה מפולת, המפולת יצרה שריק הטופוגרפי, ואנשים, אדם קדמון, עמוס רוצה להרחיב על זה? אתה יותר מעורה בארכיאולוגיה ממני. בעצם ניצל את המקום הזה כגי הריגה לבעלי חיים, ומצאו שם עצמות של בעלי חיים מגוונים ומעניינים. מה, בנקודות חיפה? הם היו מוצאים שקע ומנתבים את בעל החיים לשקע, ורוגמים אותו שם באבנים וחצים, ומבטרים אותו, ומצאו שם שכבות על שכבות עשירות בעצמות ושיניים. איזה בעלי חיים בעיקר נמצאו שם? היה שם קרנף, נכון? כן, קרנפים, שור הבר. זה קשר? היו גם יחמורים שם. לא, אבל איזה תקופות זה? דובי בערות היו שם? זה בערך 100,000, 70,000. אה, זה ממש קשה. לא הכנסתי תמונות של שיניים. זה קיים היום במקום הזה או שזה... זה לא. המחצבה כבר חצבו את זה. כל החפירות הארכיאולוגיות מסביב הם... אז כאילו גם במדינת ישראל אין שום מגע באזור הזה של המחצבה, אין... לא יכולת חוק העתיקות תקף שם, אבל בסוף מישהו צריך להחליט אם זה יהיה חפירות הצלה או אתר לשימור ו... או שהם מפוצצים, אתה פשוט בלי לחשוב, בלי להודיע. ו... והשאלה היא מי מקבל את ההחלטה ואיך. אני רוצה לגשת, אז דיברנו על הספליאוגנזה, על השלב הראשון שיצר את המפלס העליון מתחת למפלס מי תהום, והשלב השני שיצר את המפלס התחתון במפלס מי תהום, ובשלב הזה המפלס העליון המשיך להתעצב. המשיכו בו תהליכי המסע, למרות שהוא לא היה במים, ולמרות שמים מפני השטח לא חדרו אליו. ואיך זה קרה? יש לנו, אתם רואים פה, שמתי סקאלה של גובה מעל פני הים, זה מפלס מי התהום הקדום, בערך ב-24 מטר, וזה טמפרטורות, זה טמפרטורת המים, ויצרתי גרדיאנט מדומה של טמפרטורות עד פני השטח. בפני השטח הטמפרטורה של הסלעים דומה לטמפרטורה הממוצעת על פני השטח, שזה באזור ה-16 מעלות. אז ציירתי גרדיאנט של טמפרטורות כאילו עד פני השטח, שם יש 16 מעלות, עד 29 מעלות, שזה טמפרטורה קצת חריגה לאזור, אבל זה בזכות המים החמים. אז יש לנו פה מים חמים במגע עם אוויר. מה קורה למים? מתאדים, נכון. אוויר החם, עוד רגע לפני שהמים מתאדים, אוויר בא במגע עם המים, מתחמם, אוויר חם עולה כלפי מעלה. למעלה הוא נוגע בדפנות של הסלע הקר יותר, הוא מתקרר, הוא מתחיל לשקוע, חזרה למטה, אז יש לנו קונבקציה של אוויר, הסעת חום. הוא כל הזמן לוקח חום מפני המים, ומפזר את החום שלו על הסלעים הקרים של למעלה. אין קטע במערה שיש טמפרטורה מסוימת יותר קרירה לעומת שאר המערה? יש. יש? היום זה מופר, אנחנו לא יודעים לומר כמה זה, אבל תכף אני מקווה שזה יהיה מספיק משכנע כדי לומר שזה גם בתנאים טבעיים מתקיים ככה. האוויר הזה שזורם ככה מעל פני המים, כמו שאמרתם, הוא מעדה מים,
הוא לא רק מאדם מים, יש במים גז סולפיד, וגז הסולפיד הוא מאוד נדיף, אז הוא גם יוצא יחד עם האוויר למעלה. וידי מים האלה, כשהמים האלה מתקררים על דפנות הסלע, אז יש עיבוי. אז כל הזמן יש לחות, מיקרו-טיפות שנוצרות על, על פני הסלע. לתוך הטיפות האלה מומס גז סולפיד מהאוויר. גז הסולפיד הזה מתחמצן, יוצר חומצה מופרטית, והמיקרו-טיפות האלה ממיסות את דפנות הסלע. בדרך הסדקים, בדרך התווך הנקבובי שבסלעים, הטיפות האלה חוזרות חזרה אל מי התהום. יש לי שאלה, בעצם אם לא הייתם פותחים את הפתח, או לא היו פותחים שם לעולם, כל מה שאתה מדבר לא היה אמור לקרות. לא, אבל אין תזוזה של אוויר במעלה אם הפתחים היו סגורים. יש תזוזה, זה מה שאני מסביר. נכון. חוסר האיזון בין הסלע הקר פה למים החמים למטה, בלי קשר לפתח, מניע הסעה של האוויר. שהוא כל הזמן מתחמם למטה, עולה למעלה, מתקרר, יורד למטה וחוזר חלילה. אז יש לנו כל הזמן המסע על הדפנות. בגלל שהמסע הזאת לא מתרחשת בגוף מים, אלא היא מתרחשת בממש מיקרו טיפות, המסע הזאת היא מאוד סלקטיבית. כל הזמן בוחרת את האלמנטים הפחות מסיסים בסלע. בסלע יש, אף סלע הוא לא הומוגני לגמרי, הוא נוצר בקרקעית הים, זרמים, בעלי חיים, שלדים. יש, לגיאולוגים שביניכם יש גבישי קלצית, יש קלצית שהוא, קלצית זה המינרל שבונה אצל האגיר וגם אצל האקרטון, אז יש קלצית שהוא נקרא מקרית ויש קלצית שנקרא ספרית. בגדול הספרית הוא יותר מסודר מבחינה קריסטלוגרפית מהמקרית ולכן הוא פחות פגיע להמסע, לעומת המקרית שהוא יותר מסיס. למשל מאובנים הם קצת פחות מסיסים ולכן, או בתוך הסלע יש אלמנטים חרסיתיים, ואלמנטים החרסיתיים האלה גם כן פחות מסיסים, או בתנאים האלה אפילו בכלל לא מסיסים. אז המסע הזאת יוצרת על דפנות הסלע שכבה מאוד מאוד רכה. אתם נוגעים בזה ביד ויש לכם ישר שקע שמתחורר לכם ביד עד עומק של איזה 5-6 סנטימטר של השארית הלא מסיסה של הסלע, או הפחות מסיסה של הסלע. והיא מבליטה אלמנטים כמו פה שאתם רואים שהיא מבליטה חרסיות בסלע, ופה היא הבליטה מאובנים כתומים באותו גיל של הסלע, שני קיפודי ים זעירים של סנטימטר, סנטימטר וחצי, והם פשוט נשארו בתור השארית הלא מסיסה שבסלע. כי המערה נוצרה על בסיס מערכת הסידוק שקיימת בסלע. מערכות הסידוק נוצרו כתוצאה מהמאמצים הטקטוניים. כל מאמץ טקטוני יוצר איזושהי מערכת סידוק שאופיינית למאמץ הטקטוני הזה. הסביבה עברה כמה שלבים טקטוניים, כל אחד עם כיוון אחר, ולכן יש מערכות סידוק מגוונות. וזה מה שיצר למערכת צורה של מבוק בעצם, של מייז נטוורק. והמחילה הזאת היא מאוד מעניינת, רוב המחילות או שהן מנחיות או שהן אופקיות, ופה יש מחילה שהיא משופעת. ובגלל שיש, למה יש פה מחילה משופעת אין לי מושג, אבל זה שיש פה מחילה משופעת יצר משהו מאוד מעניין. בחלק התחתון של, העליון של המחילה זורם האוויר החם והלח שעולה למעלה, בחלק התחתון של המחילה זורם האוויר הקר והיבש יותר, שהיא בדרך למטה. האוויר הזה, הקר והיבש, פוגש פה את המיקרו-טיפות שפעם התאבו על התקרה ויצרו המסע, ועכשיו הן מטפטפות או זורמות על הדפנות לתחתית, ופה הן פוגשות אוויר יבש יחסית. למה יבש יחסית? כי האוויר הזה בא מאיזשהו מקום גבוה, הוא היה, הגיע לטמפרטורה קרה, ועכשיו הוא יורד והוא מתחיל שוב להתחמם, כי הוא בא במגע עם סלע חם יותר. אז הלחות היחסית בסלע הזה הולכת ויורדת. ולכן האוויר הזה שיורד למטה, הוא מעדה את המים שפה התאבו. הם התאבו, הם המיסו, לכן הם מואשרו במלחים, ופה כשהם מתאדים, הם משקיעים מינרלים. ולכן, בחלק העליון של המחילה יש לנו המסע בהתאבות, בחלק התחתון של המחילה יש לנו גיבוש ועידוי.
זה יכול להיות שכבה של קלצית על דפנות הסלע, וכמו שהראיתי לכם קודם, מחטאי גבס, כי החומצה הגופרתית מעשירה את המים בסולפט, הסלע גיר שהומס בסידן, וביחד כשמעדים את המים האלה מקבלים גבס. במחילה הזאת מדדתי טמפרטורה, אוויר לח מאוד מעל גבול המדידה של המכשיר בחלק העליון וטמפרטורה גבוהה יותר, לעומת טמפרטורה נמוכה יותר ואוויר יבש יותר בחלק התחתון של המחילה. ככה המחילה הזאת נראית מבפנים. אתם רואים פה בחלק התחתון גיבוש בעידוי, בחלק התחתון המסע בהתערבות, העליון המסע בהתערבות עם השאריות של החרסית הלא מסיסה על דפנות הסלע. זאת אומרת, שני התהליכים האלה מתקיימים במחילה אחת בו זמנית. הולך בחצי התחתון ובחצי העליון. פה אתם רואים תחתית של מחילה. על התחתית נפלו חתיכות חרסית, בעצם דפים מאוד דקים של חרסית שהיו בתוך הסלע, הם לא הומסו. והם נפלו על הקרקעית, ומתוכם התעדו טיפות המים, ומטיפות המים האלה התגבשו מחטי גבס. מלבד המחטי גבס אתם רואים פה עוד שארית לא מסיסה שנפלה מהשוליים של הסלע, שזה אלמוג מאובן. ואפשר בעין לראות פה ממש את השקעים הקטנים שפעם היו הפוליפים של האלמוג. פשוט כשאנחנו, אם ניקח את הסלע הזה, נשבור אותו בחוץ, קושי נזהה שיש בו אלמוג, אבל המסע העדינה הזאת, הסלקטיבית של המסע בהתאבות, המיסה את הסביבה של האלמוג והשאירה את האלמוג שלם, רך מאוד ופריך מאוד, אבל שימור נפלא של הצורה שלו. אנחנו רואים פה עוד אזורים שבהם הריכוזים הגבוהים של הסולפיד באוויר, יצרו ממש החלפה של סלע גיר בסלע כבס. זאת אומרת, שברתי שם סלע עד עומק של בערך 6 סנטימטר מדופן המערה, והכל גבס. ואיך אני יכול לומר בוודאות שזה לא גבס שהושקע? גם רואים בו שרידים של השחרוב, ופה אתם רואים צדף מאובן שבמקור היה גירי והיום הוא גבס. זה השקעה של גבס. וזה עוד סלע גיר שהוחלף בגבס, אבל בצורה, פה אנחנו רואים גבס בגבישים מאוד מסודרים, פה אנחנו רואים גבס בהמון מיקרו גבישים, והם גורמים לקיר להתנפח ולהיפתח כמו פופקורן. לא רוצה להיכנס לזה, אני לא רוצה להרדים אתכם עם איזוטופים. לא, עשיתי להבין באיזה שפה זה. כמה סוגי סלע יש באיילון? בגדול, כל הסלע הוא גיר קרטוני. לפעמים יש קצת שכבות יותר חבריות, לפעמים יש בסלע שכבות יותר גיריות, יותר קרטוניות. בזלת יש שם? מה? בזלת יש שם? לא. לא, מתחת נמצאת, זה בתורון, מתחת נמצאת תצורת ורדים שהיא דולומיטית. נשר אומרים שהם היו חוצבים יותר עמוק, אבל ריכוזי המגנזיום כבר מתחילים לעלות בעומק כשהם הגיעו אליו, לכן הם לא חוצבים יותר עמוק. מה העומק של המחצבה שהם חוצבים? 100 מטר? שיא הגובה של פני השטח לפני שהייתה מחצבה, היה שם נונדריג 130. תחתית המחצבה נמצאת ב-23. זה 100 מטר. כן. וההר הזה באמצע, איפה שהמערה נמצאת, הוא מגיע ל-130 מטר? לא, לא, לא. בעצם, רוצים אם אני אחפש רגע, נראה לי שיש לי את זה במצגת אחרת את הגבעה הזאת, אני לא בטוח שיש לי, אני אחפש רגע. מצגות, מי רואה? מצטער על הבנדן. הנה, נמה, עוד 2, 3 למעלה? לא, אחד. חיים שיש פה סמסונג,
יש את זה, זה קצת גולמי פה, אבל זאת המחצבה במצב טבעי. זאת אומרת, יש את המערה הזאת ויש עוד הרבה מערות, אל תטעו לחשוב שזאת המערה היחידה, היא ממש לא יחידה, אזור כמו גבינה שוויצרית. זה כאילו הדמיה שלפני מה שחצבו בכלל. כן. זה קילומטר על קילומטר 400. כן, וגם מפלס מי התהום, כאן הוא מייצג את מה שהיום, לא את מה שהיה בתנאים טבעיים. זאת המחצבה, המערה במצב שגילינו אותה. והיום, וזה המצב הסופי. ככה היא תהיה, היום הם כבר כמעט הגיעו פה לעומק הזה. מה עדיף שלא? עוצבים את הקטע הזה. יש משפט, לא? יש לא משפט. עתיד, ב-2008 עשינו הרבה מאמצים, ועמוס התרוצץ ודיבר עם כל העולם, וביולוגים, בשביל לשכנע את הוועדה הארצית לתכנון ובנייה, שהמערה מספיק חשובה כדי לשמר אותה. הוועדה הארצית לתכנון ובנייה, נשר בחור שגונבים להם את שטחי הקריאה שלהם, הוועדה הארצית לתכנון ובנייה החליטו שהמערה תוכרז כשמורה, והפשירו לנשר קרקעות חלופיות לחציבה. כרגע יש שמורת טבע? לא, עד 2013 רט"ג לא סיימו את ההכרזה. ב-2013 הגיעו הסכמה, מנכ״ל רט"ג ומנכ״ל נשר הגיעו להסכמה שבעצם אולי המערה לא כזאת חשובה ולא צריך לשמר אותה, ויהיה סקר ניטור של שנתיים, ובסוף הניטור הזה יוחלט אם המערה תשומר או לא. כרגע יש ניטור על המערכת האקולוגית במערה? כן. אנחנו רואים שינויים, אנחנו רואים באטמוספירה שינויים, אנחנו... בעלי החיים היבשתיים שעוד חיו כשגילים את המערה נכחלו. אה, כולם? כן. היבשתיים, אין יבשתיים במערה. המימיים עוד חיים. זה מהאוויר ש... ממה זה קרה? זה כנראה מהמשך ירידת המפלס, גם אני... תנו לי למצוא איזה מצגת שתמצאו שאת זה. הרבה שאלות. אה? יש לנו הרבה שאלות. לא, בסדר. למה בא לי תהיה אתכם מראש? זה שהרט"ג לא מתחלף? הראש התחלף ב-2013, ואז בדיוק הם קיבלו את ההחלטות ה... בעיניי מקוממות האלה. אתם רואים פה את המערה, את הבריכה מתי שגילינו אותה. זה שצללו אז גם. כן. הבדלו אותו במשמעותים. מה זה משמעות? זה יפה, זה דיני. ואת הבריכה באוקטובר 2010, זה קצת לפני אוקטובר 2010, באוקטובר 2010 זה היה עוד יותר נמוך, אבל אין לי תמונה טובה מאז, פשוט רואים איזו תמונה שלולית קטנה, זה לא מתקשר, פה אתם רואים את הקו הכהה הזה, שהוא בערך מטר מעל המים, ופה אתם רואים את הקו הכהה הזה, 6 מטר מעל המים. וזה גם הורג את החיות? נראה שלבעלי החיים הימיניים המצוקה לא כזאת גדולה, כי הם ממשיכים להתקיים במערות שמקושרות מלמטה. הם יכולים להמשיך למטה, כן. בצדקים. בעלי החיים היבשתיים בעצם מאוד תלויים בשטחי המרעה של הקולמולה, שהצטמצמו פה לכמעט כלום. אבל עכשיו בשנים האחרונות, שהמצב של המים ההתפלה יותר טוב, אז אפשר להגיד המפלס עלה, הוא לא הגיע למפלס הזה עדיין. של 2006-2007. מעריכים שבטווח קצת יותר ארוך של המשך ההתפלה, המפלס כן יעלה להשתקל. אם תישאר על זה. אני, אם זה יעזור, מי שעכשיו השר לאיכות הסביבה, הוא מכר טוב שלי. לא, אני לא צוחק, אני גם לא צוחק. אני כל הזמן חופר לו על דברים. לקחתי לתשומת ליבי, כי כנראה שהנושא יעלה לסדר היום בנובמבר, באזור הזה של נובמבר הקרוב. תגיד לי, אני אחפור לו את המוח. לא, מתי יש שנתיים בגמרות? לא, בסדר, אין בעיה. מתי יש שנתיים בגמרות? אני מקשיב לך, יש לו חפה. לא, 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 לא. מה הסיכוי לבקר במערה? אפס. עכשיו נזכרתי מישהו בזה. אתם צריכים מישהו בנשר כדי לבקר במערה, הם עושים את החיים מאוד מאוד קשה. יצא לי לדבר איתם הרבה, עם הבחור שאחראי שם, הוא לא נחמד. הוא לא יהיה נחמד, כי זה אחריותו אם הוא נותן לך להיכנס, ואף אחד לא ייתן לך אחריות שלו. איך אתם נכנסים? אנחנו עושים את הניטור כרגע פעם בחודשיים. מה עושים? ניטור במערה פעם בחודשיים. איך אתם נכנסים? אתם בתיאום איתם או שיש לכם... כן, בתיאום איתם. יש
יש חוזה בין רט"ג לנשר על ביצוע הניתוב הזה. אז רט"ג זה הכתובת בעצם לתלונות או בקשות? לחץ. נשר היא חברה מסחרית, הם רוצים להוציא לה... רגע, נשר קנו את המחצבה? נשר קיבלו זיכיון. זיכיון, אבל זה עדיין שייך למדינת ישראל. המחצבה, השטח או מה שזה לא יהיה. בעצם אם המדינה רוצה באופן שרירותי, יכולה גם לקחת את המחצבה הזאת. נכון. לא, אם לקחת את מפעלי המחצבה. זה גרמן, אפרופו ים המלח, עם כל המיקרס הזה, אני לא רוצה... הייתה מערה אחת מאוד קטנה שמצאנו. הייתי ילד, היה עומד, עכשיו נשארת מלח. לא אצלה, רק בעלי חיים נעימיים מצאנו. סייל, אפשר לשאול קצת נתונים מבקשים לגבי האורך של המפלס העליון, האורך של המפלס התחתון? אני לא זוכר את הפיצול המפלסים. סך הכל אורך המחילות הוא 2,700 מטר. יש לי ב-GIS בעצם את המערה בשכבת קווים, אז אני צריך להפעיל. המפלס העליון הוא חלק הגדול, הוא בערך 70% מהמערה? או המפלס התחתון? הוא העליון הוא עיקר המערה, מבחינת האורך, מחילות, מבחינת נפח לא. כן. אגב, יובל, אפשר אולי לשדך לו את הבחור הזה שעושה את הניתוחים החדשים? לא. לעשות את הניתוחים זה לא עדוי. לא, יש איזה בחור שהמציא... לא, הוא לא רוצה, הוא לא רוצה. הוא לא רוצה? זה לא... זה מכשיר שממוצע... זה סורק לייזר שעומד על חצופה. זה סריקה בדיוק. זה לא... זה סורק נייד שאתה יכול להתקדם. אתה הולך עם זה ככה? לא צופה. הולך עם זה ככה וזה ממפה את הדרך שאתה הולך. אני נותן נקודות לאורך כל המערה. מה שלא ברור לי זה למה... איך את המערה הזו דווקא כאילו הצליחו להתבעט ולהגיד לא נהרוס אותה כזה מהר. זה הם. המערות האחרות. כי בה מצאנו את הבעלי חיים. מה, התחלון לא מצאו? לא. ישראל, בתחילת ההרצאה דיברת על האזור הזה של מליחות גבוהה. העיראי הזה. יודעים מה המקור של המליחות הזאת? אז חוקרים שהתעסקו עם זה לפני שעמוס וחיים נכנסו לתמונה וגם אחרי, ניסו לקשור את זה לתהליכים שקורים בפני השטח או מעל מי התהום. ניסו לקשור את זה לסלעים הביטומנים, לדליפות ביוב, לקרקעות מלוחות. המערה והמערכת האקולוגית, לדעתי, הם מוכיחים מעבר לכל ספק שהמקור הוא תחתון, זאת אומרת, אותם נביאות הידרותרמליות. אני אומר לך למה... תראה, יש בעולם אין סוף נביאות הידרותרמליות של מים חמים, מלוחים, לרוב גם עם סולפיד. הרבה מאוד פעמים הן קשורות למערכות קארס, שקשורות, שאופיינים, עם מאפיינים כמו של המערכת הזאת, ומערכות אקולוגיות שגם עם מאפיינים דומים למערכת הזאת, עם יצרנות ראשונית כימואטוטרופית. זאת אומרת, שכשאנחנו רואים, אם זה הולך כמו ברווז ועושה קולות של ברווז ונראה כמו ברווז, כנראה שזה ברווז, אנחנו לא... אפשר להסיק שזה ברווז. אם מישהו רוצה לטעון שכל זה נוצר מדליפת ביוב או מסלע ביטומני, חובת ההוכחה מוטלת עליו. עוד שאלות? יש לי שאלה, אבל לא בטוח קשור לזה. אם לא היינו שואבים בכלל בארץ ישראל את מי התהום, האם זה היה עולה רציף? אז המערה הייתה נשארת... לא, האם זה היה הגובה של המים עולה מעל המערה? לא, זאת אומרת, המפלס העליון של המערה הוא מעל אקוויפר החוף, אם לא היינו שואבים אותו. לא, זה אקוויפר ההר, זה לא אקוויפר החוף, הוא היה נשאר באזור ה-24 מטר. אין להם קשר לאקוויפרים? יש קצת דליפות מההר לחוף, לא מהחוף להר. מה שממלא את הבריכה שיש לנו שם, השלולית הקטנה, זה מגיע מתחת לאדמה, בדדות את הספיקות של המים שמגיעה לשם, את הכמות ליטרים שעוברת שם בעצם? בכל האקוויפר יש מגמת זרימה צפונה לעבר, פעם זה היה לעבר המוצא הטבעי של המים במעיינות הירקון, והיום זה לריכוז העצום של הקידוחים שנמצא שם במעיינות הירקון. זאת אומרת, לשם האקוויפר זורם, אתה לא, כשאתה מסתכל בעין, אתה לא יכול לראות זרימה או למדוד זרימה. וכשהבריכה מתמלאת ויורדת יחד עם כל האקוויפר, אז אתה יכול אולי לחשב את נפח האקוויפר ולדעת כמה מים צריך בשביל... יש איזה יורד, זה נהיה יותר מלוח, אז, ממשהו. זה...
זה לא מובהק, יש קשר בין מפלס למליחות, אנחנו מנתחים, עכשיו מנתחים את הניטור שאנחנו מבצעים עכשיו, אבל זה לא מובהק, ואני לצערי לא יכול לנקות מזה הפרעה שנוצרת מחידור מוגבר של מי גשם באזור המחצבה. זה רק כל הקידוחים. דרך הקידוחים האלה והסלע החשוף שפעם היה, היו פה 100 מטר של סלע עם קרקע, עם קרטון של הר הצופים למעלה. והיום יש לך סלע סדוק וחשוף שחודר הרבה יותר מהר, והגן סגור, שהשטח שלו יותר מקילומטר רבוע כבר, והוא אגן סגור והכל בו כמעט חודר. ובחומר הזה מחלחל מים? בגיר הזה? כן, החלחול הוא בעיקר בסדקים. ובקידוחים, כשיש להם שלוליות בתחתית המחצבה, הם שולחים את הצוות קדיחה, או שאקדח במיוחד, להיפטר מהמים מהר. אם אתה אומר אבל שהם קדחו בקלקלית של המחצבה, ואתה רואה שבבדיקות שעשיתם יש חיבור של המים, ובגלל זה ראיתם זנים של הסרטנים שעוברים בין ה... לא ראינו, קודם כל לא ראינו אותם עוברים, אלא גם בקידוחי ניטור האלה גם מצאתי סרטנים. זו אותה מערכת אבל אקולוגית, זאת אומרת, כן, אותם סרטנים, וגם בקידוח איילון אחד מצאתי את אותם סרטנים, ובזכות זה שאנחנו לא רואים אותם מתרבים במערת איילון, ויודעים שהם כן יהיו כנראה מתרבים במקומות קרים יותר, אז אנחנו יכולים להניח שזו מערכת אחת גדולה ומקושרת. זה סדקים אבל? זה סדקים, זה התחיל מסדקים בעיקר, שרוחפו עם הזמן למערות. כמו שאמרתי, האקוויפר הזה זורמים דרכו מאות מיליונים של מטרים מעוקבים. רק קידוחי הירקון, וזה לא כולל קידוחי שפלת לול שנמצאים מצפון, קידוחי גזר ועוד המון קידוחים, רק קידוחי מעיינות הירקון קדחו, שעבו ב-1997 בערך 100 מיליון מטר קוב לשנה. וזה הכל מים שעוברים דרך האזור הזה. ולמרות הזרימה והשאיבה העצומה הזאת, כשמסתכלים על מפת מפלסים, הגרדיאנט שם הוא אפס, הגרדיאנט של מי התהום. למה, איך, מה שמניע זרימה של מי תהום, זה הפרש מפלסים. ואם יש הפרש מפלסים גדול, אז אתה שואב במקום אחד, יוצר שקע, אז תיצור זרימה מהירה לכיוון המקום הנמוך. ופה, למרות ששואבים כאלה כמויות, אין שום שקע. המפלסים הם כמעט פלטה, זה שיפוע של עשיריות פר מיל. וזה בזכור מערכת. כל האקוויפר עולה ויורד ביחד, אבל הוא גם זורם צפונה, לעבר הקידוחים. כאילו מחזיר מים. הזרימה המהירה הזאת והעדר גרדיאנט מתאפשרת רק בזכות התולחה ההידראולית העצומה שהמערות יוצרות. רגע, והמלחים הלא טובים לשתייה האלה שליד מערת איילון, גם עושים מכיוון... כן, והם נמלים. ‫מקורות הירקון, כן, והם נמלים אותם כביכול. הם נמלים עם הזמן. זה נמל ולא מוקדש. כן, זה כבר... יורד האחוזים. הסולפין מתחמצן, ואז כבר אין לך בעיית ריח, והמליחות יורדת לתת. יש אזורים במערת האיילון שלא נחקרו? מה? יש אזורים במערה שלא נחקרו? אני לא חושב. אנחנו, כמו ש... כשמפינו... היינו יחסית באווירת לחץ, כי עוד לא הייתה ודאות שהמערה תשומח. אז לא עבדנו בתנאים אידיאליים, אבל אני יכול לומר לך שהמוטיבציה של מתן והחיקם למפות כל חור וכל סדק, למרות התנאים הקשים והלחץ, היא עצומה וקשה לי להאמין שהם יפסקו משהו. תמיד הייתה להם את התפילה הזאת שהנה נמצא את האולם הבא עם הבעלי חיים. יכול להיות שיש צמוד אליה עוד... אפילו משהו גדול לא יכול להיות בטוח, ראינו. כמו שאתה אומר עם הטרקטור שלנו. ראינו כמה, בטוח שיש עוד, והם ממשיכים לחצוב ולהשמיד עוד מאוד. הרי מה שהגרף הזה, אני מציין את המפלס מים, נכון? כן, מפלס מי התהום. יחסית לשנחלה הרי הוא קפץ ב... מה שאתה רואה פה זה חורף 91-92. זה חורף עצום. הוא נולד? כן. זה היה חורף. זה בשנה הזאת. אבל אם ניקח את הגרף הזה יותר אחורה לשנות ה-60, רואים ירידה הדרגתית בשנות ה-60. כן, כי אמרנו כאלה. טוב, עוד מעט זה יעלה, אפילו קצת מים. את הגרף הזה גזרת מהתחנת שאיבה שעמדת עליו? מקידוח איילון אחד, כן. איילון זה הלבן הזה שלא מחובר איתו. כן, קידוח ניטור. ששם גם מצאתי סרטנים.
כאילו תמצא הקרב, ואז תוכל לעצור את המערה, תשאר בטוח. כן. טוב, תודה רבה. תודה רבה, תודה.